יכול להוסיף את זה משהו? כן. וכמו, למשל, שלא יודע אם זה קשור, אבל שכאילו, נגיד, אתה אומר לי את הדברים שאתה אומר עכשיו, שזה יכול לתת לך תואר, כאילו, אלוהים, הכל, זה, אז כאילו, אני חווה חוויה של, אני אשמור את זה רק לי, לא יודע לאף אחד, כאילו... כשתהיה אלוהים, אלוהים, אני אשמור את זה. ומצד שני, שהייתי לומד תורה, וזה, הייתי רוצה שכולם ידעו שיש תורה ויש... כשתהיה אלוהים, אתה לא תהיה בתחרות, אני לא בתחרות איתך. אני לא יכול להיות בתחרות איתך, כי אם אני מפעיל אותך, איך אני בתחרות איתך? אתה מבין? אם אתה היית בחווה שאתה אלוהים, אתה לא יכול להתחרות עם מישהו, במי תתחרה? כן. אתה מנהל את העולם, איך תתחרה במישהו? מי תתחרה בך בכלל? נכון, ניתן... לא יודע בכיף או לא בכיף, זה שיקול אחר אם בכיף או לא בכיף. לא תהיה לו את המחשבה הזאת בכלל, זה לא מחשבה... זהו, אני תחרות. מה שייך? כן, איזה... זה לא שייך. אני בן אדם תחרותי קצת. למה בן אדם הוא תחרותי? כי הוא מה הבעיה? וזה הפך אותך ל... למה? לא, שנייה, בן אדם תחרותי כי הוא רוצה להיות בחוויה שהוא המנצח, שהוא היחיד, שהוא העליון, שהוא המלך. כי המלך, כולם, הוא מתחרה בכולם, נכון? אתה רוצה בחוויה שאתה אלוהים, אז הנה, זה ייתן לך את החוויה. זה יביא אותך 24 שעות לחוויה שתדע שאתה הכי חכם. לא, אבל יש כמו איכות. אם ישימו פה 20 טוענים לכתר, בסוף זה שיהיה הכי... אתה אחי. לא, זה שיהיה הכי לאות אחרי זה, הוא כנראה ילך על ברירה טבעית. אז הנה, אני נותן לך פה את הכלים, שאתה תרוץ מהר ותיקח את הכתר שלי. אתם תהיו אחד שלכם. למה אכפת לך? הוא בפרספקטיבה שלא ישלוט. מה זה הנה לא מה קורה איתי? זה כמו, אתה בתוך החלום שלי או אני בתוך החלום שלך? לא, אין לי רצון לשלוט על אחרים. למה לא? למה לא? יש לך רצון, אל תעשה דאווין, יש לך רצון. לא, אני לא... זה לא... עכשיו...